אנחנו נמצאים כרגע בעיצומה של תופעת שינוי האקלים. בטח שמעתם עליה הרבה, הכל מהמסת קרחונים ועד השריפות באוסטרליה. אבל לא רק כאן, בצד היבש, צפויים להרגיש את ההשפעות שלה. גם הסביבה התת-ימית צפויה להיות מושפעת ממנה. ביחד עם שינוי האקלים, מתרחשת תופעת התחממות האוקיינוסים. מעריכים כי עד סוף המאה, הטמפרטורה הממוצעת של המים תעלה בין חצי מעלה עד אפילו 4 מעלות נוספות. במחקר שלי בחנתי את ההשפעות של התהליכים האלה על סורייטה סורביקולוס, מין של פורמיניפר. אל תיתנו לתמונה הזאת להטעות אתכם. למעשה, הפורמיניפר מוגדל כאן מאוד, והוא בעצם יותר קטן ממילימטר. מדובר ביצור חד-תאי שבונה שלד עשוי קלצית, אותו חומר שאלמוגים וקונכיות בנויים ממנו. וזו לא התכונה היחידה שלו שהופכת אותו לדומה ליצורים רבים בשונית. חוץ מזה שהוא בונה את השלד הקלציתי, הוא גם חי בסימביוזה פנימית עם מצות. למה הכוונה? אתם רואים את כל החדרים, כל הנקודות הקיאות האלה בשלד שלו? בתוך כל אחד מהם חיות עשרות ואפילו מאות עצות חד-תאיות קטנות אפילו יותר. כאן יש לי הגדלה של חדר כזה, וכל נקודה חומה יצא. במחקר שלי בחנתי את השפעת השינוי בטמפרטורה על הפורמיניפרים והעצות שלהם. מצאנו שבתנאים שנועדו לדמות את תרחיש האקלים הכי גרוע, העצות חוו פגיעה מינורית, והפורמיניפר חווה את הפגיעה הקשה ביותר מבין הטמפרטורות שנמדדו. והפגיעה הזו רחוקה מלהיות היחידה. כבר עכשיו אנחנו יכולים לראות את ההשפעות ההרסניות של ההתחממות הגלובלית על אלמוגים, על דגה, וכמעט כל פינה בשונית. המחקר שלי מהווה צעד נוסף בדרך להבנה של התהליך המורכב הזה שנקרא שינוי אקלים. כי רק דרך ההבנה יבוא פתרון.